אני שנייה חוזרת יותר. טוב, עכשיו חיממנו פה באמצע את הדבר הזה. לא יודעת איך קוראים לזה. גם כזה, זה סוכר וניל נראה לי, וחלב. כאן כתוב לנו המתכון. אוקיי, נחזור לכם עוד מעט. עכשיו שמים כזה בתמון. תביא לי כוס, 2 כוסות. 2 כוסות קמח. אין צם. מה, אנחנו לא עוברים? רגע. לא להכניס ישר. אני אגיד לכם מתי. טוב. אבל מתי שאת מוסיפה את החלמון, תשימי את זה בפנים, בשביל לראות אם יצא לך, כי מלא פעמים החלמון אדום. וואי, אבנר, אני בסרטון היוטיוב, תפסיק אבנר, לצעוק. תביא לי שמן. תכבד את הלב, זה יעשה רעש. כן, באמת, אין עליהם תקופה. תשימי את הסוכר. תשימי. סוכר רבה. הרבה? הכל? כל השקית. טוב, כל השקית. אבנר, אתה רוצה לבוא לשים את החלב? וניל. אחר כך שמים חלב. עכשיו אנחנו שמים חלב. יופי. עכשיו גם תתחיל. תביא, אני... לא, אני רוצה. לא, אני. תראי לי את זה גם. מוסיפים. גם אבנר עושה באמת. מטרופה. בוא נוסיף את הקמח. ואז תעבור. אמא, למה זה צהוב? יאללה, בצד. בוא, אבנר, עכשיו אתה. תזיזי את הטלפון. עכשיו אבנר. תזיזי את הטלפון. עכשיו אני מכינה את זה לחיה. זהו? גם אני רוצה. זהו. עכשיו באמצע יש לכם שוקולד אצבעות קינדר משהו? למה? לא בא לי קנדרים. מה אתה רוצה? אבנר. עכשיו שמנו את הקרפ. אמא, די, אמא. קרפ. למה חייב לעשות כך? אתה יכול להפסיק?